לא רוצה. מה אבל מה אתה רוצה? אני לא שומע אותך בקול רם חמוד. אני לא יכולה את הפרוסה שלי שאמא הביאה לי. עכשיו את הפרוסה שלי מה זה עם שוקולד, בוא נכין לך משהו יותר טעים. שוקולד זה לא אוכל, בוא נכין לך משהו מאוד מאוד טעים, טוב? אחרי זה אין לי בעיה שתאכל את השוקולד, בסדר? היא שמה לי פה פלסטר. אני שם לך פלסטר על הרגל? כן, הנה כי יש לי כחול. נו מסכנה, תכף אני מזמין וגם אמבולנס. אדום. איפה אדום? פה. קודם אני מראה לאיציק. איציק תראה. מקודם זה היה לי גדול ועכשיו זה נהיה קטן. אוי.